שלום, אני אינו נוסבאום, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי התקשורת ועיבוד האותות. בסרטון הקצר הזה נסקור חלק מיכולותיו של כלי הסיגנל אנלייזר אפ במטלאב. נדבר על איך טוענים אותות, איך עושים להם ויזואליזציה במרחב הזמן, התדר והזמן תדר, איך מנתחים אותות ומייצאים אותם חזרה להמשך עבודה, הכל באופן אינטראקטיבי, בלי צורך אפילו בכתיבת שורת קוד אחת. בואו נתחיל. הסיגנל אנלייזר אפ מאפשר לי לקחת כל אות או דאטה שיש לי בוורקספייס שלי, לגרור אותו, לראות אותו איך הוא נראה במרחב הזמן. אם נוסיף גם באמצעות הכפתור הימני, פה ב-Time Values, מה היה תדר הדגימה שלנו, 2000 הרץ במקרה הזה, נוכל לראות מה העוצמה אל מול הזמן. בלחיצת כפתור נוספת נוכל לראות מה עוצמת האות אל מול התדר. אנחנו רואים שיש פה שלושה תדרים נמוכים יחסית, שלושה תדרי ביניים וארבעה תדרים יותר גבוהים. אנחנו יכולים לראות כאן באיזה אזורים האות הוא בעוצמה גבוהה ובאיזה אזורים האות הוא בעוצמה נמוכה. אבל אנחנו לא יכולים עדיין לראות את כל המידע על האות שלנו. שני הגרפים האלה נותנים לנו מידע על האות, אבל המידע הזה הוא לא מידע שלם. הגרף השלישי ייתן לנו את המידע השלם. הגרף הזה, הספקטרוגרמה, היא שילוב של שני הגרפים הראשונים. יש לנו פה את ציר ה-X שהוא הזמן, יש לנו את ציר ה-Y שהוא התדר, וציר ה-Z שבא לידי ביטוי פה בצבע הוא העוצמה. וכאן אנחנו מקבלים את המידע המלא על האות. אנחנו ממש יכולים לקרוא פה את התווים. באמצעות ה-Data Cursors אנחנו יכולים לראות לדוגמה שהתו הזה הראשון הוא בערך 660 הרץ, כפי שגם מופיע לנו כאן. ובאמצעות הגרף הזה, בעל שלושת המימדים, אנחנו יכולים ממש לזהות איזו מנגינה נמצאת תחת האות הזה, סונג. וכל זה בכמה שניות וכמה לחיצות כפתור על העכבר. הסיגנל אנלייזר מאפשר לנו לא רק לצפות באות בכל מיני דרכים שונות, הוא גם מאפשר לנו לבצע ניתוח של האות. אם נלך לאנלייזר, נוכל כאן לראות כל מיני אמצעי עיבוד שונים שניתן לבצע על האות. אפשר להחליק את האות במידה ומדובר באות רועש, להעביר אותו במסננים שונים, לשנות את תדר הדגימה ועוד. כאן לדוגמה, נרצה להשאיר רק את התדרים הגבוהים באות ואת התדרים הנמוכים להנחית. על כן בחרתי הייפס. אני ארצה להעביר אותו כך שהחל מ-450 הרץ התדרים יעברו, מתחת לזה יונחתו, ההנחתה תהיה ב-60 dB, נלחץ על הכפתור, נאשר, והנה נשארו לנו רק התדרים הגבוהים במנגינה, התדרים הנמוכים ינחתו ולא יישמעו. כל מה שביצענו כאן בצורה אינטראקטיבית, ניתן לייצא בחזרה אל תוך המטלאב, פשוט ללחוץ כאן על Generate Function ותיווצר לנו פונקציה שמבצעת את כל מה שעשינו במקרה הזה, את ה-HiPass. אם נלך כאן על Generate Script, נוכל לייצר באופן אוטומטי סקריפטים שיבצעו לנו את הוויזואליזציות השונות. עניין נוסף שניתן לבצע זה להשתמש בפאנר על מנת להתמקד בחלק מסוים מתוך האות. אם אנחנו נרצה לקחת את הקטע הזה בלבד, תמיד אפשר בעזרת כפתור ימני, Extract Signals Between Time Limits, והנה יש לנו פה אות חדש, קצר יותר. זה האות כולו. אותו ניתן לייצא חזרה אל שולחן העבודה, או כקובץ,
גם את הקובץ שעבר עליו המסנן ניתן אותו דבר להחזיר אותו לשולחן העבודה להמשך פעילות. ניתן לצפות במספר אותות שונים בו זמנית על אותו הגרף. ניתן גם על גרפים שונים. סך הכל כלי אינטואיטיבי שמאפשר לבצע ניתוח וויזואליזציה של אות בקלות, במהירות. זהו, כאן סיימנו את הסקירה הקצרה על היכולות העיקריות של הסיגנל אנלייזר אפ. אם יש לכם שאלות בנושא, מוזמנים כמו תמיד לפנות אלינו בתגובות ביוטיוב או במייל. אל תשכחו להירשם לרשימות התפוצה שלנו כדי לקבל עוד עדכונים על נושאים חדשים, טיפים, טריקים, לינקים להרצאות, סמינרים ומצגות בנושאי מטלאב ושימו לינק. מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב שלנו לראות עוד סרטונים בנושא. המשך יום טוב.